החברה הזאת חברה לניקוי שטיחים, היא קיימת כבר קרוב ל-60 שנה. העסק הוא עסק משפחתי. האחים עיני מתמחים בניקוי של וילונות, ספות, בדי ריפוד, פינות אוכל. כשמדברים על ניקוי עמוק, זאת התחנה הראשונה שהשטיח בו עובר. בודקים את השטיח עם גב השטיח וסיב השטיח מספיק חזקים לעבור את תהליך הניעור. השטיח עובר הליך של ניעור מבוקר מבחינת הזמן על מנת להסיר ממנו את כל החול והאבק ששקעו בשורש השטיח. כשאתה מנקה בבית את השטיח עם הספרי, למעשה כל החול והאבק ששקע בתוך השטיח הוא נשאר. כשאתה בא עם הספרי ואתה מקרצף את זה, למעשה אתה עושה עיסה של בוץ. ואז השטיח הוא למעשה נקי אך ורק מלמעלה. מה שמיוחד בחברת האחים עיני בנושא של ניקוי שטיחים, שהשטיחים כאשר הם מגיעים לפה, הם עוברים טיפול ממש מעמיק. אחד הדברים המאוד מאוד מאוד חשובים בתהליך של ניקוי, זה שהשטיח יעבור שטיפה עם כמות של מים גדולה מאוד, על מנת שהוא יצליח להשתתף מבחינת הלכלוך והאבק עד לשורש השטיח. לאחר תהליך הניקוי, מאוד חשוב שהשטיחים יעברו תהליך של ייבוש שהוא ייבוש נכון. ולכן ישנם פה חדרים שהם חדרי ייבוש, שישנם בהכרת לחות ממוחשבת, שהשטיח יוצא ממהם רק לאחר שהלחות היא 0, שהשטיח יתייבש עד הסוף.